רצף. וואלה, אתה מאמין לזה? מה זה הדבר הזה? זה זז. אבל זה יורד למטה. זה יורד למטה, תראה, הוא מתחיל לרדת. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! מה מה זה? זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. יש קבוצה שלמה שם, תראה. יואו. זה לא אמיתי. פסדיר. מה זה? ראית את זה?